מרבית הטרנספורטים שמגיעים למחנות האלה, לסוייבור, לטרבלינקה ולבלז'צ, מרביתם מושמדים במלואם. וכן כל אותו דיון שניהלנו בבירקנאו על הימין והשמאל, החיים והמוות, אותה אישה שעומדת על קצות האצבעות ומנסה להסתכל קדימה, אותם האנשים שמנסים לגרום לה לחיים שלהם לראות טיפה יותר צעירות ולנפח טיפה את החזה, לראות קצת יותר גבוה, חסר משמעות פה. אין פה סלקציה. הוא מחנה השמדה. בשטח המחנה, אותו שטח שבו נרצחו אנשים, אותו שטח שבו פוזר הפרם של אנשים, הוקמה מצבה. מצבה לכל אותם אנשים שלעולם לא תהיה להם מצבה. קבר לכל אותם אנשים שלעולם לא יזכו לקבר. ולכן על פני השטח הזה פזורות 17,000 אבנים. 17,000 אבנים בניסיון לסמל את קהילות אירופה שחרבו בשואה, שנמחקו, שנכחדו. משפחתו של אבי חיה בעיירה קטנה בשם רציאז, שנכבשה על ידי הנאצים, יימח שמם, בספטמבר 1939. מרדכי קלנירש ואשתו, שמשון קלנירש, אשתו רבקה, ובניהם שמואל, לייבל וחיים, דוד קלנירש, אשתו שרה, בנם וולף ואשתו איטה, חנן קלנירש, אשתו גיטה, וילדיהם מאיר ומרים. המשפחה כולה נרצחה בשואה. הם בוודאי נהרגו בזמן הפלישה בכיבוש העיירה. אך אם בכל זאת שרדו, הם בוודאי נרצחו בפרעות השונות שפרעו הצוררים ביהודי העיירה. אך אם בכל זאת שרדו, הם בוודאי נפלו קורבן לתנאים הקשים שנוצרו בעיירה בשל הגזרות הקשות. אך אם בכל זאת שרדו, הם בוודאי גורשו חסרי כל לגטו ורשה ומתו שם מן התנאים הבלתי אפשריים. אך אם בכל זאת שרדו, הם בוודאי גורשו למחנה השמדה טרבלינקה ונחנקו בתאי הגז. שם בוודאי לא שרדו. האמת היא שאיננו יודעים מה עלה בגורלם. מקום קבורתם לא נודע. מקורו של הביטוי הזה סופו של ספר דברים, את עלה משה רבנו להר נבו, ולא ידע איש את קבורתו עד היום הזה. לעצם הסיבה לכך, על זה כבר עמדו המפרשים, חדשים גם ישנים. מעניין החיבור המתקיים בין מותו של משה ומותם של בני משפחתי. מעבר לעובדה שעל זה ועל אלה מתקיים הפסוק ואין איש יודע את מקום קבורתם. על אף שהיה בן 120 שנים, משה לא נטה למות. לא רק שטיפס באון אל ראש ההר, אומר עליו הכתוב שלא קהתה עינו ולא נס ליחו. ובכל זאת כידוע, משה מת על הר נבו. אף בני משפחתי היו בשיא חייהם עם כניסת הגרמנים לפולין. חיים שלמים לפניהם, מקצועות ללמוד, נשים לשאת, ילדים להוליד, חלומות להגשים. אך גם הם מתו. עתידם נגדע ביד אכזרית, עת הומתו מיטות משונות. אלו הקבלות נוספות קיימות בין השניים. משה רבנו מת על פי החלטת הקדוש ברוך הוא. האם גם בני משפחתי ומיליוני יהודי אירופה אף הם נרצחו על פי החלטת הקדוש ברוך הוא? משה, כך נדמה, קיבל את החלטת האל בהסכמה. האם בני משפחתי אחזו אלה את אל בתאי הגז הצפופים, מקבלים עליהם גזרה משמיים? האם היה בכך להקל מעבית איסוריהם? לפי הכתובים, היה משה הנביא האחרון לראות את הקדוש ברוך הוא פנים אל פנים. האם עת נאספו בני משפחתי אל תחת כנפי השכינה, זכו אף הם להציץ בפניו של האל הכל יכול? לפי הכתובים, העניק הקדוש ברוך הוא למשה מבט אחרון אל מטרת נדודיו במדבר, הצצה לארץ ישראל. האם אף לבני משפחתי העניק הקדוש ברוך הוא מבט אל עבר העתיד, אל תקומת העם בארצו, בטרם אסף המלאב לעד? אני מהרהר בהן, אולם איני מוצא בהקבלות אלה נחמה כלשהי. הפוך הוא. דווקא בחיפושיי אחר הקבלות מוצא אני אי הקבלות ברורות, מוצא בהן כאב. משה מת בכבוד, נאסף אל עמיו, אל אבותיו, נשם את נשימותיו האחרונות אל מורנופה ומצלת הנשימה של ארץ ישראל. השמש נטתה לשקוע, האוויר דליל כמעט. ציפור חג הגבוה ממעלו. משה עצם את עיניו בשלווה. לאחר מותו של משה התאבלו על אבני ישראל 30 יום.
בני משפחתי, חבומה ותחזר, במהלכו הושפלו, ונתלה מהם דמותם וצלמם האנושים. כבודם נגזל, וכך גם חייהם. מותם ודאי פגש אותם, כשהם מביטים על אבני מדרכה מאופשים. גובעים ברעב, או בקור, או שמא פגש בהם, כשהם מביטים, ברצפתו הקפואה של תא הגז, שטופת שתן וצואן. הם לא זכו אפילו ל-30 שניות של אבלות. לא לתכריכים, לא ללוויה, לא לקבורה. אין מי שיאמר עליהם קדיש, וגם אם היה, הוא לא היה יודע מתי. אני מבקש להאמין שבעומדנו כאן היום, משלחת NDS לפולין, עם הבער הראשי של ורשה, מסירים את הלוט מעל האנדרטה הזו לזכרם. אנו מבצעים תיקון קטן, מעשה סמלי של חסד לזכרם. לרגע קט, עוטפים אותם בתכריכים, עושים אחריהם בלוויה ומתאבלים עליהם. לרגע קט, מאפשרים להם הצצה לעצמאות ועוצמה יהודית בארץ המובטחת. לרגע קט, מעניקים להם כבוד אחרון שלא זכו לו במותם. לרגע קט, זוכרים. אין זו אנדרטה, כי היא מצבה, מצבתם. לזכרם של בני משפחתי, ולזכרה של קהילת אסיאז, שמקום קבורתם לא נודע, יהי זכרם ברוך. הרב סולובייצ'יק אמר, אותו רב סולובייצ'יק שבקברנו לפני שבוע, הרב סולובייצ'יק אמר כי האדם נברא בתור שליח. את העובדה שמישהו חי בזמן מסוים, בתקופה מיוחדת ובמקום מוגדר, ולא נולד בתקופה אחרת ובנסיבות אחרות, נוכל להבין אך ורק אם נקבל את עצם הרעיון בדבר שליחותו של האדם. אני עומד כאן היום כשליחו של אבי, שליח למשפחתי, מודה למי שנמצא שם למעלה, על ששליחותי הביאה אותי למקום הזה, בתפקיד הזה. מבקש אני להביא בשליחותי זו כבוד לזכרם של בני משפחתי שנרצחו כאן, ובשורה לאוזניהם. מתפלל אני שבשעה זו בה אנו עומדים כאן, נשמותיהם ירדו מגן עדן, והן משוטטות סביבנו, מהלכות בין האבנים, ממתינות לנו, מאזינות לנו. ענף משפחתכם נגדע באיבו על אדמה ארורה זו, אך דעו, העם היהודי הקים מדינה בארצו, מדינה חזקה ומשגשגת. אבי מרדכי, קרוי על שמו של דודכם, הוא סבו. אמנם אבי נולד בארצות הברית, לשם היגר דודכם, אך הוא עלה למדינת ישראל עם אבי ואמו ועם אחיותיו. במדינת היהודים הקימו הוא ואחיותיו את משפחתם, למוטי מרדכי, שני בנים, בנימין ויעקב, ושתי בנות, אביגיל ועם אמא, ו18 נכדים. אנו נושאי העדות. אנו מצבתכם. דברים מוזרים בראשי, על הוריי, על יקיריי שאינם, על כך שהם נקברו, ועל האדמה הזאת אפילו מצבות לא הוקמו. אפרם נשאר תלוי בין השמיים לאדמה, כמו חלקיקי אבק מפוררים. אין לאן ללכת להתאחד עם זכרם, להניח פרח, לבכות. כאילו לא היו מעולם, לא מתו, לא נולדו, לא סבלו. אבל אני דורכת על הקרקע, נוגעת בה, חורשת, פוסעת, נושמת. אני הוכחה לקיומם, מצבתם. והשתבח, והתפאר, והתרומם, והתנשא, והתאדר, והתעלה, והתעלה, לשמי דקודשה בריחונה. לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה. אמרן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מנשמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום אמרו מה הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. מלא רחמם שוכן במרומים, דיין המנעות ואבי יתומים, המצאי מנוח נוחנה על כנפי השכינה, במעלות קדושים, קטורים וגיבורים, קטורי קיימא אסירים, לנשמות יהודי רצ'ונס, אנשים, נשים וטף, שנהרגו ושנשחטו
ושנחנו כל, ושנשרוף ונברוך חיים על קידוש השם. כולם קדושים ותורים, והם גאונים וצדיקים, ארזי הלבנון ואדירי התורה. בעל הרחמים יסיריהם בסתר כנפיו לעולמים, יצרו בצורם מנשמותיהם, יגנין את מנוחתם. אדוני ונחלתם, יזכור עקידתם ותמוד לנו, לכל יסי הצדקתם ידוע לגורל המרקץ ימין, ונאמר, אמן. Yeah.